פרשס פינחוס, כתוב בהתחלת הפרש שנקרא מחר בבוקר, עוד לפני שני. ויאמר השם אל מוישה וללוזו בן אהרן הכהן, שאי אסרויש כל הדס בני ישראל. שאי אסרויש כל הדס בני ישראל, הפירוש הקדוש ברוך הוא אמר להם, לספור את כל ראש, לספור את מי בני ישראל אחרי המגפה. אומר על זה המדרש, שאי אסרויש, אומר המדרש, זה איש אומר הכוסיב, אם אמרתי מותו רגלי, חז דכו השם יסודין. מדרש, שלכאורה לא מובן, מדברים שאי אסרויש, מדברים שאי אסרויש על הראש, אומר המדרש, זה איש אומר הכוסיב, אם אמרתי מותו רגלי. למה הכנסת כאן את הרגל? מדובר כאן על הראש. אומר הדברי ישראל, מה הקשר מן הרגל לראש? אז הוא אומר, יש לפעמים, מישהו נכנס פעם לרופא, כואב לו הרגליים, הוא לא יכול ללכת. הרופא אמר, עשה בדיקות, מבדיקות שונות, והוא ראה, הרגליים הכל בסדר, הכל בסדר. אבל הוא לא יכול ללכת. עשה סיטי, אמוראי על הראש, אז הוא ראה במוח, הרי כל האיברים מקבלים תפקוד מהראש, מהמוח. איפה שהמוח צריך לשלוח תפקוד לרגל, שם משהו לא בסדר. שמשהו בראש לא בסדר. אמר, אבל הרגליים, אבל משהו בראש לא בסדר. איי, איי, איי. אז הוא אומר ככה. הרופא הסביר לו, אתה לא צריך רפואות לרגל, רק אתה צריך רפואות לראש, לא לרגל. אז הוא אומר, רגל זה מרמז על כסף. חז"ל אומרים את כל היקום שברגליהם, זה ממונו של אדם שמעמידו על רגלו. אז יוצא שרגל זה כסף. אז אם אמרתי מוטו רגלי, יש לפעמים בן אדם, יש לו הפסדים בכסף, לא הולך לו בכסף, לא הולך לו. מה הולך? מחפש עוד ביזנס, מחפש... אז הוא אומר, משהו בראש לא בסדר, בימינה, תסדר את הראש, את האמונה. סאוס רויש, רויש, כל הדעת מנסות תרים את הראש, אומר המדרש, זהו שאומר הכוסף, אם אמרתי מותו רגלי. אם כואב לך משהו ברגל, משהו בעיה בכסף, אז הבעיה היא לא בכסף. אתה צריך, השוער שחסון זה באמונה. אל תשען על הרגליים שזה על הכסף. רק האמונה תמימו. זה שאו את ראש, זהו שאומר הכוסף, אם אמרתי מוטו רגלי. אחד מרגיש שמוטו רגלי, אז מה יקיים בנפשו שאו את ראש? תרים את הראש, תבדוק בראש, תאמינה. תאמינה. אתם יודעים, אבי סיוסף, המחבר, שולחן אורך, אומר, שביהיך בויד יש 21 אזכורס. קוף א', אזכרות, זה שמות. שמות הקדושים יש ביהיך בויד 21 פעם. נגד 21 פסוקים שוברים אחר כך באשרי, תהילו לדוד. מי תהילו לדוד? אשרי זה לא מזמור אחד מתהילו לדוד, זה מזמור, המזמור מתחיל בתהילו לדוד. ואנחנו זה כבר גם לא במזמור, גם לא במזמור. מי תהילו לדוד? עד ואנחנו יש 21 פסוקים, זה נגד 21 אזכרות שיש ביחבות. אז כשתעשו חשבון, תראו, שהשם ה-16 ביהי כבוד זה רבוס מחשובס בלב איש ועצת השם יתקו. ומה הפסוק ה-16? מה נגדו? פסח הסיודכו מסביע לכל חי רוצה. פסח הסיודכו מסביע לכל חי רוצה רבות מחשבות בלב איש על ועצת השם יתקו. ועצת השם יתקו. זה נגדו. לדעת, זהו שהוא אמר, אם אמרתי מוטו רגלי, משהו בראש, משהו בראש בזה. לסדר את הראש. ודאי צריך לעשות השתדלות בידיים, אבל איך הוא אמר? מישהו הגיע, הוא אמר שמרגיש את הלב, הוא מרגיש את הלב, מדרך לבלוק לו קם בידיים, בידיים קם ובוקקים את הדופק, כאן. אז אמר לו, מה תעזוב את הידיים, הידיים לא בסדר, זה בסדר, הלב כואב לי. אז אמר לו, סליחה, קם בודקים את הלב. מה הפירוש?
איך בודקים את הלב של הבן אדם, אם באמת מאמין או לא, רואים איך ההשתדלות שלו בידיים, אם זה השתדלות מטורפת ומפורזת, ומבולבלת, כן? בידיים אני רואה את הלב שלך. זה אקו. על, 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 מה המצב בלב? שאו אס רויש, אומר המדרש, אם אמרתי מוטו רגלי, מה יצא? רואה משהו ברגל לא בסדר בכסף, אולי יקום משהו ברגליהם, זה מאמונו של אדם המעמידו על רגליו. אם אמרתי מטה רגלי, משהו ברגל בממון לא בסדר, מה יצא? שאו את ראש כאן להכניס אמונה. למעריל דיסקים בירושלים הגיע פעם שאלה, אחד שחט אוף. אוף? שאל את השוחט, תגיד לי, האוף קשר? אמר לו, כן, מה הבעיה? אמר, יש קינים. יש קינים, לך לברס, תשטוף את זה, מה הבעיה? אלא זה קשר. הוא לא היה רגוע. הלך לשאול את כל רבני ירושלים, אם האוף קשר? אמרו לו, בסדר, מה הבעיה? יש קינים, יש קינים, לך לברס, תשטוף את זה, מה הבעיה? הוא הלך למעריל דיסקים לשאול, על המעריל דיסקים, אמר לו, יש קינים. אמר לו, המעריל דיסקים, תביא לי את הראש של אתר נגור. תביא לי את הראש. הוא הביא לו את הראש, הוא פתח את הראש, הוא ראה שהמוח רקוב, זה היה טרפה. אמר המעריל דיסקין שזה לא רוח הקודש. איך הוא ידע? אמר להם המעריל דיסקין, כי קינים יש על כל תרנגול. הכל תרנגול מעיף את הראש לכאן ולכאן, לכל הצדדים, וממילא הקינים נופלות. כאן ראיתי שהקינים נשארו על התרנגול, הבנתי שמשהו בראש לא בסדר. ומזה ידעתי שנטרף. במה דברים אמורים? יש הרבה פעמים אברך מסתובב עם הרבה קינים נושכות, כאן בכולל נושכים אותו, כאן בבנק, כאן בעבודה, כאן בבית, הרבה קינים נושך אותו מכל הכיוונים. ומה הוא צריך? צריך דבר אחד, לנער את הראש מכל הקינים. משהו בראש לא בסדר. תסדר את האמונה בראש, תנער את הראש, תבין, תאמין, אני מאמין ממנו שלאים יש הבריר סבורך שמוי, הוא לבריר ומנהיג לכל הברואים, והוא לבדו עשה ועושה ויעשה לכל המעשים. כי אם אתה לא תנער את הראש, אתה יכול לדעת הכינים האלו להפך לטריפה. לא עלינו. תסדר את הראש. תסדר את הראש. שם רואה משהו בראש לא בסדר. יש כינים. נושך אותו מכל הגבונים. תסדר לך את הראש. תבין שהכל מהקדמה את הקדוש ברוך הוא. איך הוא אומר, רבות מחשבות בלב איש, ועצת השם יתקום. אפילו המחשבות של השני זה גם עצת השם. ועצת השם זה גם הכל. מה הוא יחשוב עליי, מה הוא יעשה איתי. וממילא. אז עלינו רבותיי, להתעזר באמונת, באמונת איסון, בבוירי אוילום. כתוב בהמשך הפרשה, כתוב אחרי שני. ובני פלו אל איוב. פלו. כתוב בסייפה בריס אברום, למעזולת שיצר מגיד, הוא כותב, ובני פלו, פלו זה מלשון מחוסה ומופלא. בן אדם עובר כזה תקופה שמופלא ומחוסה ממנו, לא רואה את חסדי השם, הוא לא רואה את זה. החושך יחסי ארץ, הוא לא רואה איזה טובה כאן יש. ובני פלו אל איוב, תאמין טוב אז שעשה כל מהאבא הגדול בשמיים. שהכל זה מאלוקינו אבינו שבשמיים, אל איוב. מקהילי אבינו שבשמיים, אברך ממתוי ומיטיב לכל. אפילו אם הטובה לא נראית להם בשר, בקרוב ממש זה יתהפך. איך אומרים, הגמרא אומרת, ואויו אמונה סיתך חויסן ישוע ישחוך מסודואס. אומרת הגמרא, אמונה זה סדר זרעים, ישועות זה סדר, ישועות זה סדר, נזיקין. אומר, אפילו אם אתה רואה נזיקין, תדע שכמוך בא ישועות. קצתם סבלנות, או תראה כאן ישועות. ובני פלו אל איוב, לדעת איך אמר החופץ חיים. אמר שמה זה נקרא האחר העיד, קוראים לזה ביידיש. אחר זה גבוה. רוצים להגיד לבן אדם שהוא מורם מעם. הוא מורם מעם. מרומם ונעלה. אומרים עליו אחר העיד. יהודי מרומם ונעלה. אומר החופץ חיים, אתה יודע מה הפירוש במילה הזאת? אני אסביר לך פשוט. בן אדם עובר על יד קיר. הוא לא רואה שום דבר, הוא רואה רק את הקיר. קיר. בן אדם, אם הוא גבוה, אז הוא רואה שמהצד השני, מהצד השני של הקיר, יש שם כל מיני השקודיות ותפוזים ותפוחים וכל מעדנים.
רואה את כל המרחב. אומר הרבי חופץ חיים, מה זה איך הרעיד? יש לפן אדם נקלע פעם למצב, שכל העולם אצלו ככויסל, הוא רואה רק קיר, שחור לו, אולם חושך בעדוי. אבל אם הוא נעלה ומרומם, בל בתוכן, בל ביטחון, זה נקרא מרומם בל ביטחון, אז הוא כמו הגבוה הזה שרואה מהצד השני של הקיר, שהכל לטויבה ולברוכו, לא רק את החוישך הנראה מצד הזה של הקיר, אלא מרומם מנעלה רואה מה שמחכה לו מהצד השני, שהוא יודע. איך אומרים, היה פעם אחד יתום שהתייתם מאבא שהיה עשיר מאוד גדול. הוא ידע שאבא אמר לו שמשאיר לו הרבה כסף, אבל הוא לא יודע איפה הכסף. הוא לא יודע איפה הכסף. פעם הוא תיהל, אחרי השיבה, מתחיל לחפש איפה הכסף. אז מתחיל לבדוק ככה, הוא הסתכל על, על הרצפות, על הבלטות קוראים לזה. אז הוא ראה במרצפות שמה, שאחד הבלטות זה עומד משונה, והכימות נוראה. אז הוא אמר, האבא שלי לא היה בן אדם עקום. זה לא יכול להיות, משהו חייב להסתתר כאן. הוא ראה שם איזה עקימות בבלטה. אמר, האבא שלי לא היה עקום, משהו מסתתר כאן. הוא הרים את הבלטה, ושם הוא מצא את המיליונים. אז אמר, בזכות מה הוא הגיע למיליונים? הוא הגיע למיליונים רק בגלל שהוא ידע שהאבא שלי לא עושה דברים עקומים, לא עושה דברים משונים. וממילא לכן הוא הגיע לראות שמה? שאיפה שנראה לך עקום, שם המורבה בשלך מיליונים. אם אתה תרמים באבא הגדול בשמיים, שהוא לא עושה דברים משונים ולא עקומים, אתה עוד תראה שתחת, מתחת לדברים שנראה לך כמשונים ועקומים, שם המורבה לך המיליונים. שם אתה תראה. אם יהיה סעורס, אם אמרתי מוטו רגלי, אבל סעור את ראש, אתה תרים את הראש בימיני בחי הלומים. כי הוא האמין, הבן האמין באבא, איך הוא הגיע למיליונים? כי הוא האמין באבא, משהו עקום כאן בבלטות, האבא שלי לא עקום. משהו חייב להיות מוכבא כאן. ואז הוא ראה, יכל לראות שמה שנראה לא עקום, שם המוכבא לו המיליון. ובכל מצב שהוא, שמן האדם עובר, איך אומרים, בעל המוסר שהיה פעם אחד הלך ביער, והוא ראה שתי פסיעות, שתי פסיעות על שלו, פסיעות שלו ושל עוד מישהו. שאל, מי זה? מי זה? מה זה הפסיעות האלו? או את פסיעות על האדמה. אז שמע בסקול, כזה משל, שמע בסקול, שזה הקדוש ברוך הוא הולך איתך. שמח, הקדוש ברוך הוא הולך איתי. הוא הולך הלאה, ממשיך ביער, רואה פתאום אריה. אוי, אריה. אוי, פחד. הוא מסתכל על הפסיעות על ידו, זה לא נמצא. זה לא נמצא, הוא שאל הקדוש ברוך הוא, איפה אתה זבת אותי? כאן אני עכשיו במצב צריך חכמים, איפה אתה זבת אותי? אז הוא שמע בסקל אומרת, אתה טועה את הפסיעות שלך, אתה לא רואה. זה את הפסיעות שאתה רואה, זה שלי. כי אתה עכשיו על הכתפיים שלי. כשאתה נמצא מול אריה, אתה על הכתפיים שלי, אומר הקדוש ברוך. הוא ראה כל הזמן, היה שתי פסיעות שלו ושל הקדוש ברוך הוא. ופתאום הוא נפגש מול אריה, והוא מסתכל על הפציעות האחרות, זה לא נמצא, הוא צעק הקדוש ברוך הוא, איפה שעזבת אותי עכשיו? אני מול אריה. אז הוא שמע את הבס קולונה, אתה לא מבין, הפוך, את הפציעות שלך אתה לא רואה. כי הפציעות שאתה רואה זה שלי, אתה עכשיו על הכתפיים שלי, שיהודי נמצא. אם אמרתם אותו רגלי, שאו אסרויש. ובני פלו אלי אוב. מה זה ובני פלו אלי אוב? שעובר זמן כזה, פלו, מופלא, לא רואה. אז מה? אלי אוב שיזכור שזה מהקדוש ברוך הוא, וזה מהאבא הגדול, כמו שסיפר רב מנדל פוטפס. כששאלו אותו, את רב מנדל, איך אתה עברת את סיביר, את כל הקשיים של סיביר שאי אפשר להסביר? איך אתה עברת את זה? שרדת וכזה? אז הוא אמר, עם אמונה. אמונה! שאלו אותו, איך היה לך ימינה בכזה סיביר שחור? איך היה לך שם ימינה? אז הוא סיפר להם ששם בסיביר היו שתי ערים גבוהים. בין שתי הערים הגבוהים היה בקעה עמוקה מאוד.
עלה איזה גוי על הר אחד, תקע שם עמוד ברזל. הוא עלה אותו הגוי על הר השני, תקע גם מוט ברזל. אחר כך קשר חבל בין מוט למוט, והוא שאל את כל החבר'ה, רב מנדל עמד שם. רב מנדל וכל היהודים, ולהבדיל גויים, כל השבועים היו שם. כל השבועים. והוא שואל, הוא קשר חבל בין מוט למוט, הוא שאל את כולם, חבר'ה, אתם רוצים לראות איך אני עובר על החבל? אמרו לו, לא. לא רוצים לעשות כאן ליקוט עצמות עוד מעט. אתה טיפול כאן ללקט את העצמות? לא רוצים. אבל הוא היה לוליאן, הציבור יודע מה זה לוליאן, כן? חוכמה שהקדוש ברוך הוא נתן לו. אז הוא עלה על החבל, והוא הלך את כל החבל. לפליאת כל העם. רמנדל ראה את זה. הוא סיפר, ושאחר כך שאל את כולם, חבר'ה, אתם רוצים לראות עוד פעם? אמרו, לא, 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 פעם אחד מספיק, לא, לא רוצים לראות עוד פעם. אבל הוא כן הלך את זה עוד פעם, עשה בוי בשולם, חזר את כל הדרך. חזר את כל הדרך. אחר כך הוא שאל את כולם, חבר'ה, אתם מאמינים שאני יכול ללכת פעם שלישית? הם אמרו לו, אנחנו לא צריכים להאמין, ראינו. אתם מאמינים שאני יכול ללכת פעם שלישית? אמרו כולם, כן. אז הוא שאל אותם, אתם מאמינים שאני יכול ללכת גם עם העגלה על החבל? אמרו לו, תשמע, העגלה זה לא הבעיה, אנחנו לא יודעים בכלל איך עוברים עם חבל הזה, על החבל הזה. מי שיכול על חבל יכול גם עם העגלה. אתם מאמינים שאני יכול ללכת עם העגלה? אמרו לו, כן. אז הוא שאל, אולי אחד מהם כן מוכן להתיישב בתוך העגלה? כמובן שאף אחד לא רצה. אמר רב מנדל דבר נורא, שהייתה איזה מידלה שהתיישבה בתוך העגלה. היא התיישבה בתוך העגלה, ויושב ברוגע, בלי שום פחד. הוא העביר אותה עם העגלה. אחר כך סיפר רב מנדל, כולנו ניגשנו לילדה, שאלנו אותה, את לא פחדת? היא אמרה, לא. שאלו אותה, איך לא פחדת? אז היא אמרה, זה הלוליאן, זה אבא שלי. זה אבא שלי. אמר רב מנדל שאז למדתי שבן אדם יודע שהאבא מחזיק את העגלה, לא מפחדים שום דבר. יודעים שהאבא מחזיק את העגלה, האבא הגדול מחזיק את העגלה, אז לא מפחדים משום דבר. ובני פלו אליו, כשאתה רואה דברים מופלאים, נראה לך חושך יחס ארץ, מופלאים ממך, תזכור אליוב, שאליוב אוב, אובינו שבשמיים זה מהאבא הגדול, ואז לא מפחדים משום דבר. הוא סיפר במאמר המוסגר, הוא סיפר, שהוא אמר שזה נתן לו את הכוח, אז לעבור את סיביר. שאלו אותו, איך הוא עבר את סיביר? אז הוא אמר עם האמרה הזאת, יודעים שאבא מחזיק את העגלה. אבל הוא סיפר שאחר כך, הוא ניגש לגוי, אז ביחידות ככה, שאל אותו, תגיד לי, איך אתה עושה את זה? מה? אי אפשר להסביר את זה, אבל זה היה... אז הוא צעק לו, סינשטו קיים ולט. כשעוברים על החבל, הוא אמר לו, חייבים להשיח דעת מכל הנעשה בעולם. אתה לא חושב על שום דבר, רק מהפסיעה הזאת עם הרגל. כשאתה צריך לעשות את הפסיעה הבאה, רק את הפסיעה הבאה. אם תחשוב על עוד משהו, אתה מיד למטה. נשתוק האמבל, לא חושב על שום דבר. אני חושב עכשיו על הפסיעה הזאת, אחר עכשיו על הפסיעה הזאת, ועכשיו מרוגל. וככה לא נופלים. אמר רב מנדל שהוא למד מזה, שמתרכזים בנקודה, בכל מצב אתה מתרכז בנקודה, שיש אחד בו ירואי לו, לא יותר מזה, אז אתה לא נופל. בכל מצב, אם אתה תתרכז בנקודה, אוי, תתרכז בנקודה שבני פעלו על איוב. ברוך. תתרכז בנקודה, איך אמר לי איזה רב, שהוא עבר דברים לא קלים, אז אמר לי, וורט מאוד טוב, אמר, כתוב, כמלוך וביצה בלוך, לשמורכו בכל דרכך. על כפיים יסעונכו, המלאכים האלו ייסו אותך על הכפיים, פן, תיגוף בעבר רגליך, אולי משהו יהיה בעבר רגליך. אמר לי, אני לא מבין, אם יש כאן מלאכים, למה שלא יסלקו את האבנים? הם מרים אותי על כפיים,
שאני לא אקבל הרגל שלי, שלא יתנגב באבן. לא יותר טוב שהמלאכים יסלקו לגמרי את האבנים? אז אמר, לפעמים מנפלו יש השגוחה. הקדוש ברוך הוא רוצה שזה כן יישאר כאן. הקדוש ברוך הוא רוצה, האבן צריך להישאר כאן. אמר עושה הקדוש ברוך הוא, שולח את המלאכים לרומם ולהגביע את הבן אדם, שלא ירגיש בכלל את אגמת נפש מהאבן הזה. למשל, דוגמה. לפעמים נגזר על בן אדם שיאבד ויפסיד $1,000. מסיבה שאנחנו אף פעם לא נבין. על כפיים יסעוך, האבן הזה נשאר. הקדוש ברוך הוא אבל משפיע עליך פתאום מיליון שאתה לא תרגיש בכלל מהאבן הזה. על כפיים יסעוך, פן תיגב בהם הרגליך. ככה בכל תלוך הסחיים. אנחנו רק נעמים מה כתוב עלה. על כפיים יסעוך, פן תיגב בהם הרגליך, כתוב עלה, כי אתו השם מחסי. עליון שמתו מעינך. למה יש לך את כל השכר הזה, את כל השמירה? כי אתו השם מחסי. מה זה מחסי? אומר רשי, רשי מוסיף מילה אחת. כי אתו, אמרתו השם מחסי. כי אתה אמרת השם מחסי. כל השכר, השמירה, בגלל שאתה אומר השם מחסי, לכן אתה מקבל את זה. אומר רשי, והרי זה מקרא קצר. מה פירוש מקרא קצר? שכחסר כאן מילה. איזה מילה חסר? אמרת. כי אתה צריך להיות כתוב, כי אתה אמרת השם מחסי, נכון? אמר, הרשי אומר, הרי זה מקרא קצר, מה מבקשים לך? אם היום מבקשים לך מילה לגמור את כל התהילים, מה אני מבקש לך? מקרא קצר, תגיד 3 מילים, השם מחסי. כי אתה אמרת השם מחסי, ותראה מה אתה מקבל אותך. הרי זה מקרא קצר, מה מבקשים ממך? תשנן בפה השם מחסי. אין לי עם אף אחד שום דבר רק עם הקדוש ברוך. תשנן את זה בפה. כי אתה אמרת השם מחסי. כמו שהקראנו שבוע שעבר, מהרב הקודש רב שלום תוהימים, שאמר לאחד ממקורביו, שמה שיקרה לו, אם זה בגוף, אם זה בכסף, שיגיד את המילים האלו, ובואי נשאלו אלו, אתה בראת אותי, ואתה נותן לי חיות, כל רגע ורגע. אתה עושה את הכל איתי, וחוץ ממך אין לי שום עסק עם אף אחד בעולם, רק אתה עושה הכל. ויראה פלאות והוא בדוק, כשיגיד את זה. מקרא קצר. ואת אמרת שמח, זה נוגע לכל העניינים שבעולם, בפרט לימים שהשם יעזור, שמחכים שהחודש הזה יהפך לססון ולשמחה. אבל הימים האלו, מה שידוע, מה שכתוב בחזל, שכל החורב זה היה טובה גדולה לצול הסכלל ישראל. הקדוש ברוך הוא שפך חמוס על עצם ואבון ולא עלם קרובו חלילה. אמר להם רנויים, שמה שכתוב מארי הקודש החודש תם עזוב, זה מכוון כנגד העיניים. למה? למה מכוון כנגד העיניים? להודיע לנו שחלילה לא שר השגחת הבורא והרחמים מעין הפקיחה גם באילו הימים. תבין שהימים האלו אין הפקיחה עלינו. כי המקור של הדברים, מה שהיה חורבן, המקור היה מלא רחמים. כי ככה ניצלנו. שפך המטור לצבע לבנים. ואנחנו ניצלנו. רק שהוא, המקור של הדברים היה מלא רחמים. רק שהוא בסתר ולא נתגלה לנו לעין ניקו. כתוב, הוא מביא רבי צריקל נשחיזו בספרו, שרי ידוע שהימים האלו זה ראייה לטוי בסיסרואל, שפך המטוע ליצרים והבנים, וכך אנחנו ניצלנו. הוא אומר, זה היה מחמד שנתעורר עליהם אהבה גדולה בעולמות העליונים. וזה נעשה בכל שנה בשנה, כשמגיעים אלה הימים, מתעורר אהבה גדולה. רק ימים כאלו, האליג הריג'נר היה אומר, הריג'נר אמר שהשלוש שבועות האלו, זה נראה כאילו הרי חושך, נכון? אז הוא אומר שאבנים הטובים היעלומים, איפה מוצאים אותם? איפה הם גודלים? דווקא תחת הרי החושך. האבנים הגדולים גדלים, אפילו שזה חושך, אבל כאן יש איזה אור. הוא כותב על זה, השם יסבורך יודע האמת, ככה הוא כותב הראשונו, השם יסבורך יודע האמס, כי במי בחרותי שהיה לי כוח, הרגשתי בשלוש שבועות האלו כל יום אור חדש. כי היעלומים מוצאים תחת הרי החושך. ואחר כך אומר, האמת, מה שאמרו חזל, קום עד עביד, רחמונה לטב עביד, הכוונה לשלוש שבועות.
אף על פי שהם בחינת ירידה לישראל, מכל מקום לתו אביב. יו, רבו ישראל. ברוך אתה אלוהינו, אלוהינו, מלך העולם שהכל נהיה בדברו. היה צלם עירוב, היה בן של הרוגס הבויסם. היה בניו יורק, צלם עירוב, והיה לו יורצייט, הילולה של אבא שלו, הרוגס הבויסם. אז היורצייט, הוא הלך להתפלל לפני העמוד, על יד העמוד. הגיע איזה אמריקאי, מאן דהוא, לא... לא צדיק גדול, ככה גורנישט, ככה אמריקאי כזה, מנדו. הוא ביקש ממנו, תן לי תעמוד. תן לי תעמוד. ואם אתה תן לי תעמוד, אני אביא תיקון לחיים, לחיים טוב. אני אביא משהו טוב לחיים. אתם יודעים מה זה תיקון לחיים? אני מביא משהו טוב. הצלם הרוב אמר שהוא החליט, הוא ראה שבן אדם כל כך רוצה תעמוד. הוא החליט שיהיה טובה לנשמה של אבא שלי, שאני אבטר לו תעמוד. והלך וויתר לו את העמוד. נתן לו את העמוד. אחרי התפילה, זאת אומרת, הוא ויתר לו להיות חזן. נתן לו להיות חזן. ואחרי התפילה, הוא הביא לחיים. אז הוא הביא לחיים עוגה קרמשנית. אם הציבור יודע מה זה. הקרמשנית הזה, זה מלמעלה איסה, מלמטה איסה ובאמצע קרם. אפילו יושבים עורכים צעירים, שחורים. ואוכלים מזה, מניעים לבן, לבן לגמרי. כל הזקן נהיה לבן. הצלם עירוב התחיל לאכול מזה. ונהיה לבן לגמרי. אז אמר לו, הצלם עירוב, תגיד לי, מה הבאת כאן? למה לא יכולת להביא עוגה נורמלי, פשוטה? למה הבאת בסקרם שלי? אמר לו, אבא, רבא, רבא, אתה יודע כמה אבא שלי, זכרונו לברכה, אהב את זה? את הקרם שנית הזה? היום זה היום שלו. רציתי להביא לו קרם שנית. אתה יודע כמה הוא אהב את זה? את הקרם שנית? אמר אחר כך הצלם עירוב, שיכול להיות שזה הפירוש. הגמרא אומרת, אם רואה אדם שיצרו מתגבר עליו, קריאת שמע, אם זה לא עזר הכל, מה? יזכיר לו יום המיטה. יום המיסי. אמר, למה? נשברים כשנזכרים יום המיטה, לא? אז אמר, יזכיר לו יום המיטה, אמר הצלם עירוב, חשב. שזה הפירוש שיזכיר לו יום המיטה. שתזכר, מה ידברו ביום שלך? אהבת את הגמרא? או שאהבת קרם שנית? מה ידברו ממך? מה יזכירו, מה יזכירו את השם שלך? מה אהבת? איי, מה אהבת? מה ייזכר השם שלך? הלב שמחה. אמר פעם פשט. הוא אמר את הפשט הזה, הוא אמר, שהוא הלך פעם בטלצטון. הוא ראה, איזה בחור מטייל באמצע הלילה, מאוחר בלילה. מאוחר בלילה מטייל. אז שאל אותו, לב שמחה, תגיד לי, אבא שלך יודע שאתה מטייל עכשיו? אז הוא אמר לו, אין לי אבא. אין לי אבא. למחרת, לב שמחה חיכה לו בישיבה, עם כמה שקיות ממתקים, אמר, בוא, אני אטייל איתך. רצה שמשהו יתום. הלך לטייל איתו, רצה לשמור עליו. אמר אז הלב שמחה מוירד גבורת. הוא אמר, שאומרים בברכת המזון, הוא טובה הגדול לא, תמיד לא חסר לנו, ואל יחסר לנו מזון לעולם ועד. מה זה לעולם ועד? בקבר יש מזון? אל יחסר לנו מזון כל החיים, אבל זה לעולם ועד. אז אמר, לעולם ועד, כשגברו אותי בקבר, שהבנים יעשו דברים טובים, ומילא יהיה לי מזון. כי אחרת אם הם יטיילו שם ברחובות, איזה מזון יגיע אליי למעלה. ואל יחסר לנו מזון לעולם ועד, זה נקרא המזון. אז אנחנו בקשר שנכין את המזון כאן, כשאנחנו נמצאים בעולם הזה, נכין את המזון. מדובר מה שמדובר כאן בעניין כתוב השבוע בפרשה. לצפוין משפחת הצפויני. כתוב במסירה שיש פעמיים בתנך צפון, לצפון משפחת הצפויני, מה זה השני? ותצפויני ארחיק מעליכם, שמי שזוכר, הגמרא דורשת, מה זה הצפויני? זה היצר הרע. היצר הרע. איי, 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 היצר הרע הזה הוא צפון ועומד בליבו של אדם. הוא צפון בליבו של אדם, אז הוא דורש ככה.
ואת הצפוני הרחיק מעליכם, כמה אתה צריך להתרחק מהצפוני הזה, כי אם לא, לצפון משפחת הצפוני, לפני שהפוך את כל המשפחה עליך, שלך למשפחת הצפוני. אם אתה לא תתרחק ממנו, עבירה גוררת עבירה, אם אתה לא תחסים כאן גדר בעירת שמיים, אז לחץ וחלילה, לצפון משפחת הצפוני. כי זה, מה זה הצפון הזה? מה זה? הוא הכוח שלו, הוא מצפין, מחביא את עצמו, מראה לאדם, כאילו ידיד שלו, המטרה שלו, הוא כאילו אוהב אותו, אה? אוי, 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 הבנדיט הזה. אוי, הבנדיט הזה, איך אמר הפני מנחם, אמר מאוד יפה, הוא עשה את משלו, מה משל היה איזה אכבר תינוק, שהוא התחיל לגדול קצת והתחיל ללכת, התחיל לפסוע את צעדיו הראשונים עלי אדמות, הוא רצה לטייל קצת, האמא אמרה לו, תשמע, אתה יכול לטייל? אמר לה, היא אמרה לאכבר הקטן, אבל תיזהר מאיזה שונא גדול, שהוא רוצה לבלוע אותך חי, הוא רוצה לבלוע אותנו חיים, יש לנו איזה שונא גדול, הוא רוצה לבלוע אותנו חיים, הוא יצא לדרכו, אבל מיד הוא חזר בבעלה, הוא מספר בסערת רוחו, הוא אומר לה, אמא, ראיתי איזה בריאה משונה, תקף אותי פחד נורא. שאלה אותו, אמא, האכבר, איך הוא נראה? אז הוא סיפר לה, ראיתי איזה בלחיים מהלך על שתיים. אז האמא אמרה לו, זה בלחי הזה, זה האדם, אין לך מה לפחד ממנו כל כך, כי אפילו שהוא לא אוהב אותנו, אבל גם לא מועץ, הוא לא שונא אותנו מדי, וגם אין לו זמן לרדוף אחרינו, אין לו זמן עלינו. הוא הלך, האכבר הקטון, האכברון הקטונצ'יק, מסתובב הלאה, ואחר כך הוא הגיע עוד פעם במרוצה לאמא. הוא אמר לאמא, ראיתי איזה בלחי אחר, מה? הוא ראה את מי זה היה? אריה, מלך החיות. אוי, אוי, אוי. אז האמא אמרה לו, הוא תיאר לה אמא, איך הוא נראה? אז האמא אמרה, זה אריה מלך החיות, אבל הוא... לאו דווקא, לא מעיין, לא נתונים דווקא לאכברים. הוא לאו דווקא שונא אותנו, בסדר, צריכים להיזהר, אבל זה לא כל כך... אותו דבר היה אחר כך, מנמר, ואז היה ושאר חיות טורפות ומבילות. האמא אמרה לו, כן, תיזהר, אבל לא אליו התכווננו. אחרי זמן הוא הגיע, האכבר הקטן, וסיפר לאמא בשמחה גדולה, פגשתי איזה ידיד וריה, ידיד חבר שרוצה לשחק איתי. שאלה אותו, מי הוא הידיד הגדול? תהיה לפניה, הוא ראה חיה נמוכה, יש עליה, על הצוואר כזה פרווה, וכולו אומר כבוד כזה צוואר, כזה פרווה, צבוע, האמא התחילה לפחד, הוא לא חבר, זה החטות, ממנו תברח כמו בורח מן האש, הוא לא ידיד, הוא שונא גדול, חיה נמוכה, שותק פרווה, נראה לך חבר, אוי אוי אוי, כבורח מהאש, השונא הגדול ביותר עלי אדמות שיש לבין עכברים. אומר, אז זה אומר דוד המלך, יתקה ישויח ונופל בעצומה ובחיל קוים. אומר, יצרו נראה כמו יתקה, הולך ישוח, נמוך, הולך ככה נמוך, ועל זה נופל בעצומה ובחיל קוים. שם נפלים, רבים חללים נפלו, במשהו כאן משתולל. ועל זה נאמר שענינו להיזהר ולהישמר בכפל כפליים. מדובר על העיניים. האדמור מצאנס סיפר שאצלו בישיבה בא איזה בחור מארצות הברית. שמה בשדה התעופה בניו יורק, אוי, שטור מאוד גדול. והמחזות שם בשמירת עיניים, רחמנא ליצלן. צריכים מישועה גדולה. צריכים עוד מאוד לשמר שם בעיניים, גם כאן צריך לשמר בעיניים. אבל שם זה הרבה יותר. אז הבחור הזה, מספר, האדמור מצאנס, הבחור ניגש לאיזה בחור אחר שהיה שם בשדה התעופה. והוא מבקש ממנו, תעשה לי טובה. אתה מוכן לעשות לי טובה? אני נותן לך $20. אתה, דבר אחד אני רוצה ממך. אני הולך לסגור את העיניים כמו עיוור ואתה סוחב אותי. בבקשה. והסכים. נתן לו $20. התחיל לסחוב אותו. ומספר האדמור שבגמצע הגיע קולנועית. אתם יודעים, הקולנועית שלוקח את כל הנכים עד לכבש המטוס.
הקולנועית ראה שכאן אחד סוחב את השני, הוא הבן שזה עיוור, אמר תלו דקן, הוא העלה את שתיהם עד כבש המטוס. מה זה בן אדם? רוצה לסגור את העיניים, משתדל עם העיניים, איך שהקדוש ברוך הוא בא לתאר, מסעין אותו מכל הצדדים. שומרני כאישוין, בסעוין. מה זה בסעוין? הגמרא קוראת לו צפוני אמר. מה זה צפוני? הוא מצפין, מחביא את עצמו, מראה לך כמו ידיד, כמו חתול על העכבר. אבל אוי, אוי, כמה שצריך להישמע ממנו. כמה שצריך להישמע ממנו, שומרני כאיש בסעוין. איך הוא אומר? שלטיפה, בכל הגוף, לטיפה זה נעים. אבל לטיפה במקום אחד זה מסוכן. איפה? בעין. שומרני, שישמור אותי מהיצר הרע, שאני אבין שהלטיפות שלו והנשיקות שלו זה כמו לטיפה בעין. כל קרבה מצידו, לא אהבה ולא קרבה, גזלן, שונא, הגמרא אומר, קוראת לו. שונא, צפוינא, הוא מחביא את עצמו שם, מחביא את עצמו. איך אמר לפשיע לבלצר? אמר, זה הלך סני, וחברך לא תעביד, ואידך, זיל גמור. אז אמר, זה הלוך סני, תזכור טוב שהוא שונא שלך. חברך לא תעביד, אל תעשה אותו לחבר. ואידך זיל גמור, אחר כך יהיה לך יותר קל. דבר ראשון, תכניס טוב לראש שהוא שונא שלך. הוא מראה לך לטיפות, זה צפוני. זה כמו לטיפות בעין. זה צפוני. עלינו לדעת, רבותיי, כשמדובר פרשת פנחס, בקדושת החיים, תראו בפרשיות האלו, מה סחרון אף מהשם בישראל, סוף שבוע עבר, אזנות, ומי ישיב את חמתי, כשילך פנחס, ככה עד הסוף. פנחס כתוב עם יוד קטן, למה? שאומר אפילו יהודי קטן, אני קטנצ'יק, אני גורנישט, אבל מגיע הדקה, שובר את היצר הרע, אתה נהיה הכי גדול, הנה נינטון נותן לו את בריטי שלום, אומר הקדוש ברוך. לדעת איך שהקדוש ברוך הוא ערב את הגדרים בירת שמיים, לצפון משפחת הצפוני, הוא רוצה ומחביא את עצמו, רק גדר אחד רוצה לשבור לך, גדר אחד, משם על התהום הוא יבריד אותך. הייתם יודעים, מישהו עמד פעם על הגג, 100 קומות, והוא רצה, הוא התחיל לטפס על המעקה. אמרו לו, חברים, מה אתה נורמלי? אתה רוצה למות? הוא אומר, לא, מה אתם חושבים אותי כאלו דברים, אני רוצה למות? הוא רוצה רק קומה אחת לקפוץ, לא יותר. ואף פעם לא שמעתי שקומה אחת, אחד שקופץ קומה אחת, הוא מת. אמרו לו, חברים, שויטה, אי אפשר לקפוץ מהגג רק קומה אחת. מי שיוצא מגבול הגג, אז הוא מגיע לארץ כמו הסויר לזוזל. הוא מגיע מיד למימד שם. אותו דבר, החכמים האלו שנראים להם, רק את הגבול הזה, אני אשאר ירי שמיים בגבול הירים השלמים, במחנה. רק רוצים לפרוץ רק גבול אחד, רוצים לקבוץ. זה כמו ההוא אומר, מהגג 100 קומות רוצה לקפוץ רק קומה אחת. ככה נראה. בן אדם אומר, אני אשאר בין הירים, בין המחנה הירים השלמים, אבל פורץ רק גבול אחד. לדאבון לב, רבים חללים נפלו מאותה מחשבה. שזה בעצת היסר יסודה, לא יצריך להסביר היום בדור שלנו כלפי מה הדברים אמורים, קופץ רק קומה אחת. איך כתוב באיכו כתוב? תומאוסו בשוליה. מה זה תומאוסו בשוליה? מה זה השוליים? אומרים, למה הדבר דומה? אחד ראה את השני, מתעטיף באיזה תלית, נעה מאוד. שאל אותו, איפה קנית את התלית? אז אמר לו, שמיים מהשערים שלוש. הוא הלך אצלו שמה. הוא קנה שמה, היה שמה, אתה באמת תנית נעם משובחת ושלם על זה ביוקר. ביוקר. אבל המוכר הזיל אותו, אתה חייב לעלות כאן לבניין ממול, כי שמה תופרים את שולי הבגד כדי שלא יפתח כל התפירות. אבל הוא לא שם לב לדברי המוכר, לא תפר את השוליים. לא עבר הרבה זמן, והטלית התחילה להיפרם, ולא נשאר ממנה רק חוטים חוטים. עלה הקונה הזה למויכר של הטלית, וצעק עליו, לא מורי מסוני, שלמת לך הרבה כסף על הטלית, שזה משופרה לשופרה, ונתת לי איזה בוריס, סוג ג' תראה איך שזה נפרם.
אמר לו, אמריך, אני נתתי לך את התלית הכי משובחת, אבל מה אפשר לעשות שאתה התחכמת, ולא שמעת בקולי לתפור את השוליים? זה אומר הפסוק, תומאוסו בשוליה, למה יש את התאומה? בגלל שלא נזהרו בשוליים, לא הציבו גדרות וחומות לשמור בשמירה מעולה, לכן היה מקום ליצר הרע להיכנס ולהחתיעם עד שנפלו לגמרי. ראיתי, יש כאלו שאומרים את זה בפסוק בתהילים, קוף יוטט, פסוק קוף נוחס, בקוף יוטט, וכתוב שם, רואיסי בויגדם ואסקויטוטו, אשר ימרוסכו, לא ישומורו. מה זה אמרה? הגמרא אומרת, חלוק שאין לו אמרה, בתענית י' א', מה זה אמרה? אמרה, זה נקרא השפה, השפה, הקצה של הבגד, ששם תופרים, מגבלים את הבגד, שפה, זה אמרה. אז הוא אומר, איסי בויגדים, ואיסקויטוטו, אתה לא יודע ממה הוא נהיה בוגד? אשר ימרוסכו לא ישומורו, כי לא שמר על האמרה. לא שמר, לא עשה את האמרה. לא שמרו על הגדרים, לכן יהיו בוגדים לו עלינו. בן אדם, רבותיי, מזה היה חורבן בית המקדש, ולא עלינו ולא עליכם לשמור על בית יהודי. איך אמר אסקולן הרבי זכרונו לברוכה? כחיזק בריחי שערייך, אם תחזק את הבריחים, את הגדרים, מזה ברח בנייך בקרבך. מזה יש בית קדוש. שהוא מחזק בריחי שערייך, נועל דלתות הבית מרוחות הרעות המשתוללות בעולם. חיזק בריחי שערייך, נועל את הדלתות. הבית שמור בגדרים וסייגים, אז יש השראת השכינה. רחמנא ליצלן מביא שם כלים אסורים, רחמנא ליצלן. השם ישמור, זה שב אחריך, השכינה מסתלקת מהבית. קראנו שבוע שעבר, בא בן אדם ואומר, צריך את זה, אבל לצורך פרנסה. לצורך פרנסה. הקראנו שבוע שעבר, מה היה צורך פרנסה? מה אומר רשי, רוצה מנה מרות ברעה? מה אומר רשי בשי למד גמל? לחמו ניתן קשוב שמה, לוצא מנה מרות ברעה, לחמו ניתן, מה אומר רשי? לא יהיה מבקש לחם, כי מן השמיים יספיקו לו מזון. יהיה לו מזון, השמיים. אז תעשה, לצורך פרנסה תסגור אותה. תסגור את העיניים לצורך פרנסה ותזרוק את הדברים האלו. רבותיי, בימים האלו שמחכים שיהפך לססון ולשמחה, הגמרא אומרת, זה משנה בתענית פרק ד' משנה ו', חמישה דבורים עירו סבסינו בשבע עשר בתמוז. איזה חמישה דברים? נשתברו הלוחות בטל התמיד, ובקעה העיר, ושרף הפוסטמוס את התורה, והעמיד צלם בהיכל. שואל את הגמורה, בתיינס קפחס, שואל את הגמורה, מה אתה אמרת, שמתי הובקעה העיר בשבע עשר בתמוז? שואל את הגמורה, ואוקסיב, יש פתוק, פסוק בירמיהו נומבייז, איך כתוב בחודש הרביעי, בתשעה לחודש, ויחזק הרעב בעיר, ותיבקע העיר. אז אתה רואה שמתי נבקע העיר? בתשעה לחודש, מה אתה אומר בשבע עשר? מה מתרשת את הגמרא? אומר רובה, לא קשיה. כאן בראשונה, כאן בשנייה. בחורבן בית ראשון נבקעה העיר בתת תמוז. תת תמוז. בחורבן בית שני נבקעה העיר בשבע עשר בתמוז. מי שלומד שם תלמדו טוב את הגמרא במסכת... אתם תראו שאחרי חורבן בית ראשון לא צמו בשבע עשר בתמוז, צמו בתת תמוז. למה? כן, מי שלומד את הגמרא בראש השונה גם, בראש השונה יתחס, רואה את זה ברור. כי בבית ראשון, מתי הובקעה העיר? בתת תמוז. אז מתי צמו אחרי חורבן בית ראשון? בשבעים שנה של גלות בבל, בין הבית הראשון לשני. אז צמו לא שבע עשר בתמוז, רק מתי? בתת תמוז. אז שואלים, אני לא מבין. למה אתה צם בתת תמוז? כי בתת תמוז הוא בקעה העיר, יפה. אבל היה עוד ארבע דברים שזה כן קרה בשבע עשר בתמוז. איזה? נשתברו התלוחות, בטל התמיד, שרף הפוסטמוס את התורה, העמיד צלם בהיכל. אז למה אתה צם בתת תמוז בגלל שאז הוא בקעה העיר? מה יש הוא בקעה העיר? אבל יש עוד ארבע דברים. אתם יודעים מה הוא אומר? כי אחרי שהעיקר זה הוא בקעה העיר, אחרי הוא בקעה העיר, הכל התחיל. הוא בקעה העיר זה חומה. כשנפקע איזה חומה בעירת שמיים, הכל המשיך, המשיך, המצלם ביחל, שרף הפוסטמוס התורה, בטל התמיד, הכל אחרי שנפקע העיר.
אחרי שנפקע העיר, זה הצערה הכי גדולה, הבקעת חומות וגדרים, זה תחילת החורבן והצערה, שיש עליה להתענות ולהתאבל. זה הצערה הקשה מכולם. ולכן צמו אז, בתשעה בתמוז. ובאמת, בחורבן בסמיגדוש, הגמרא מספרת בגיטין ומבב, על טיטוס הרשע שנכנס לבסמיגדוש וחיללו בביזיון נורא, עד שהוא קרב לפורחס. הפורחס המבדילו בין הקודש לקודש הקודשים. מה אומרת הגמרא? ונטל סייף וגידר את הפרוכת, הוריד את הפרוכס, וכשחזר הביתה אומרת הגמרא, נטל את הפרוכת ועשהו כמין גרגוטני. מה זה גרגוטני? זה סל גדול, הוא עשה מזה כמו סל גדול, והביא כל כלים שבמקדש, והניחם בהם בתוך הפרוכת כמו סל גדול, והושיבם בספינה ללך להשתבח בעירו. אז הוא אומר, תראה, זה החורבן הראשון. שמה? הוריד את הפרוכת. הוריד את הפרוכס, את המבדילו, את הפרוכס המבדילו בין הקודש ובין קודש הקודשים. הוריד את הפרוכת, כשבאים לפגוע במחיצות הפרוכת המבדילות, זה חורבן הבית והנפש מהחלת קלה. מזה התחיל הכל. לדעת להישמר גדרים, ככה החריב את המקדש ואת קודש הקדושים. הכל נחרב ממה? הוריד את הפרוכת, הוריד גדר. הוריד גדרים בעירת שמיים. ככה שרים במעוז צור ישועתי במי החנוכה. איך שרים? יוונים נקבצו עליי. אזי במי חשמנים. ופורצו חוימויס מגדולי. זה מה שהיוונים הרשיעו, פרצו חומות מגדלי, אתם יודעים מה הם עשו? הם נכנסו בתומתם, הגמרא אומרת, לתוך האזורה, שיקצו אבני המזבח, רדפו את עירי השם, השליטו כפירה בפינס איקרס. מה אתה אומר, זה הבעיה, ופרצו חומות מגדלי? אלו שיקצו אבני המזבח, אתם יודעים מה שעשו שם? הוא אומר, כן, זה העיקר, ופרצו חומות. כשבן אדם פורץ חומה, גדר בעירת שמיים, משם הוא מגיע מתגלגל להכל החכן שלו. רחמנא ליצלן. זה היה חורבן בית המקדש, התחיל מהפרוכת וריד, הוריד את הכל, את הגדר. איך היום אמר הביס ישראל, אמר, כתוב, היה הפטרה שבוע שעבר, מן השיטים ועד הגלגל. מן השיטים ועד הגלגל. מתחיל עם משטויות, השיטים, עד שתגלגל לשאול תחתיה. רחמנא ליצלן. אין, רוצה רק גדר אחד. רק גדר אחד. וכמו אחד מהקומה, מהגג של 100 קומות, הוא אומר, הוא רוצה לרדת רק קומה אחת. אין רק קומה אחת. על זה רבו ישי, להשקיע, מסופר, המשגיח של ישיבה סקול תורה, היה הגאון הצדיק, רב גדליה אייזמן זצ"ל. הוא הלך הביתה עם תלמיד. אז באחד הימים הם עברו על יד פחי אשפה גדולים, פזורים לרחוב שם. קוראים לזה היום צפרדיה. אז כדרכה שלא אלום, היו שם הרבה חתולים, עוברים שם באשפה ומילדים. ובאמצע המשגיח עצר, ואמר לתלמידים, אמר לתלמיד הזה, אתה יודע, החתולים האלו, הם עוברים שם באשפה ומילדים, אמר, החתולים האלו מדברים אלינו. אתה מבין מה שהוא אומר? התלמיד השתומם, לא יודע על מה הוא מתכוון כמשגיח. אמר לה המשגיח, החתולים האלו פונים עלינו והם אומרים לנו ככה. מה לכם בני אדם אתם מתגאים עלינו? אנחנו עשירים לעומתכם. המצב שלנו הרבה יותר מהמצב שלכם. תראו בני אדם, אתם רוצים לאכול, מה אתם צריכים ללכת? הדבר ראשון לעבוד כדי שיהיה כסף. וכשיהיה כסף, אתה הולך לחנות, לפעמים בדיוק מה שרצית לקנות כבר לא נמצא, ואפילו אם כבר כן נמצא, כי הגעת איזה הביתה, אתה צריך להתייגע לבשל את זה, לאפות את זה, ולפעמים אחרי כן האוכל נשרף, ואין מה לאכול, ואפילו אם יש אוכל, אתה הולך לאכול, אז פתאום מגיעים לך האורחים, ואין מספיק לכולם, ואפילו כשכבר מגיע והכל מספיק, הכל מספיק, צריכים עכשיו לחכות שיגיע מזלגות וסכינים וכפיות. אנחנו, אומר המשגיח, החתולים אומרים, אנחנו, לא הם ולא קרץ ואין לה שום דאגות בטיחות. המזון שלנו תמיד בפח השפבני בכל אתר ואתר. אין ימים שהחנויות סגורות
ואין חשש שלא יהיה מספיק, ואין לו צריך שום דבר, הכל מוכן, לכולם יש בשפע גדול, ללא עיכובים ומניעות, ללא המתנות והגבלות, תקף כשרואים את האוכל בעודו בחפנו, בלענו, נבלה, לנו, עתינו, ללא גינונים. נו, אני יותר עשיר, אנחנו או אתם? ככה החתולים מייללים. המשיך המשגיח ואמר לתלמיד, אמר לו, לחוירה, הצדיק, החתולים האלו הרי לחוירה צודקים, לא? לא חסר להם כלום, אין להם שום הגבלות, שום גדרים וסייגים, אבל מה סוף סוף? סוף סוף, טו! הנער שלהם זה מהמיעוס, פח השפעה, ששום בר דעת לא יכול לעמוד לפני הריח, אפילו שעה אחד, אם אפילו יהיה לו בריח אחד מהחוץ, מ-50 מצחן ריח של הרוחה שלהם, הם בורחים לצד השני של הכביש. לא יכול עם כזה ריח! אמר לו המשגיח, אני אסביר לך, יש הרבה פורקי עול, הם המומרים לכל, מומורים לכל התוירי כולו, המומורים או המומורים לדובר, אחד מן התוירו, שמסתכלים בלגלוג ובוז על אלו שכן מקבלים עול, שמדקדקים כבקל או כבחמורו, ומסתכלים, תראה כמה אנחנו מאושרים, יש לנו את הכל ללא כל עיכוב, הכל נגיש וזמין ביד ומיד, כמה קלים חיים לחיינו, בלי הגבלות, בלי מחסומים, הכל מותרים לנו, הכל שרויים לנו, ולכן הכל כבד, הכל אסור ומוגבל. אנחנו עונים להם בדיוק כמו שעונים לחתולים. אתם כביכול נהנים ומושרים, אבל הנאה שלכם זה מעמוס, מעשכי ועמוס, בתוכך רפש זועמת היצר החמוס, כמו החתולי חוצות המלקקים להנאתם את כל אשר הנפש היפה סוללת ומרחקת. אנחנו, בשמירתנו, על הגבול היסגדורים, אנחנו מזכחים ומתארים את שיר קוים הסעודום, ככה תבין ברור מיהו המאושר האמיתי. אתה המאושר בדיוק כמו החתולה שמהדברים המאוסים, ואני חושב שהרבה יותר הנמשל מהמשל. החתול הזה, השפעה זה, אבל השפעה שמציירת את השכינה הקדושה, לא עלינו. וממילא רבו ישי, כי אומר רבינו הרחיים הקדוש, אומר על הפסוק פרשת השבוע, צורר סמידיונים. מה זה צורר סמידיונים? לסנוע אותם. שלא לכם הקדוש, מה הפירוש, מה הפירוש בזה? מה הקדוש ברוך הוא רצה? להרוג את המדיינים זה שבוע הבא, בפרשת מטויס בשני, שם כתוב המלחמה. הקדוש ברוך הוא אמר לו, נקוים נקמס בני ישראל מאיזה מדיינים. מה השבוע? מה זה צורר את המדיינים? לא אומר מה לעשות. מה? להשחית את עצה והכל, למה? מה? אומר הרחיים הקדוש, כדאי שהציבור ילמד את זה בפנים. צורר את המדיינים, הקדוש ברוך הוא רצה לתקן את החטא, את הזנות. השם ישמור, נדבק בך, אפילו במחשבה הוא אומר, איך מוציאים את זה? עם השנאה, לסנוע את הרע, לסנוע את המטיבים, לסנוע את הרע. מה פרוש לסנוע את הרע? לא ליהנות בשום דבר מהם, והפוך, לסנוע, להשחית את היצעה. וככה אומר האורחיים הקדוש, על ידי שהם יסנעו אותם באמצעות מחשבה זו, תהיה מתרחק את אהבת העבירה מהם, ותהיה להם לזרע, ויבלד בהם טבע אלוקאי, במידה זו, מידה סגולית, היא לחפץ בחיים. לא שנה אור החיים. יבלד בהם טבע אלוקאי, על ידי מה? שתסנא את הרע. הוא אומר שזה אחד מתיקוני התשובה, הוא אומר. מידה זו יסגיל יש לחפץ בחיים, לסנוע את הרע. זה הוא אומר, הכוונה בזה, אומר אור החיים, להקדים לסנוע מחתיים, גם להסעיב תואבה, להטיב. להסעיב האורי והטוב הבא מהם. כל דבר טוב שבא מהם, להסעיב, לאבד כל עץ נחמד וכל מיה מתוק, וכל טוב הבא מהם. למה? על אשר גרמו להם עשות רע, כי הם גרמו. ובאמצעות מחשבה זו, תהיה מתרחק את אהבת עבירה מהם, אומר הרחיים, ותהיה להם לזורו, כי על העבר סונים הסובב. ויבלד בהם, אומר הרחיים הקודש, טבע אלוקאי, ומידה זו, מידה סגוליתי לחופץ בחיים. ובזה התחפר האבון הקודם. ואומר האורחיים הקודש, זה המצווה צרור את המדיונים. אומר, והוא מאמר הכוסף כאן צורי וצמדיונים פירוש, יהיו לכם בגדר צער ואויב, לסנוע סום, אומר התתוירה. כשברוך אומר, תסנע אותו.
ולסנוק כל האורם מהם, להשחיס עיצום, להשחית את העיצים שלהם, ולקלקל מיונסיהם. זה תמורת מה שהתאבו להם, וזוהי אחד מתיקוני התשובה. אחד מתיקוני התשובה שמל, לסנוע את הצד השני, כך לא טיפול בידיים שלו עוד הפעם. ואומר, צורר לא שן אויבה, פירוש יגבירו בהם השנאה, כל כך להגביר את השנאה, עד גדר שנקבע בהם טבע הצרירות, שזה יהיה בטבע, בדם, לסנוע אותם. אוי, לסנוע אותם, והפוך, הבויסאי, להתענג עם כל מצווה, להתענג, אתם יודעים, הברטנורה אומר, הברטנורה, רבי נובדיה ברטנורה, אומר על המשנה, באובויס פרק ד' משנה בייס, כתוב, שכר מצווה, מצווה, מה פה שכר מצווה, מצווה? אני אקריא את הלשון שלו, אומר שכל מה שהאדם מסתכר, ומתענג בעשיית המצווה, הוא נהנה, היי, עשיתי מצווה, מתענג בעשיית מצווה, נחשב לו למצווה בפני עצמה. זה מצווה בפני עצמה, זה שהוא נהנה, ושמח מהמצווה, ונוטל שכר על המצווה שעשה, ועל העונג והנאה שנהנה בעשייתה. שתי שכר, אומר בר תנועה. עוד הפעם. שכל מה שהאדם מסתכל, ומתענג בעשיית המצווה, נחשב לא למצווה בפני עצמה, זה מצווה בפני עצמה שאתה נהנה ושמח מזה, ונותן שכר על המצווה שעשה ועל העונג והנאה שנהנה בעשייתה. איך אמר הטריס קמאגית, כתוב השבוע בפרשה, לפי חג השבועות זה כתוב, הרי הפרשה של המועדים השבוע, כתוב, כל מלאכת עבודה לא תעשו, אומר, הפסוק בא להזהיר את העם, שלא יקבל את העצה, את התורה, כמו דבר שיש בו תורח וקושי, זה מלאכת עבודה, לא תעשו, אל תעשה לי כמו מלאכת עבודה, תהיה שמח בזה, שמח, תהיה שמח בזה, תהנה, איי, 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 איי. ורבותיי, החסם סריפו אומר, פרשת השבוע, דבר נורא, נכניס את זה לראש קצת. הוא אומר את זה, זה על פרשת השבוע, אבל הוא כותב את זה בפרשת נוח. הוא כותב ככה, משה רבינו, רצה להיכנס לארץ ישראל. מה היה? הוא אמר לקדוש ברוך הוא רוצה להיכנס לארץ ישראל. אמר לקדוש ברוך הוא, אתה לא יכול להיכנס. למה? נגמר, קצבת חייך זה 120 שנה, אתה לא יכול להיכנס. נגמר קצבת החיים. אתה לא יכול להיכנס. 120 שנה. אז משה רבינו אמר לקדוש ברוך הוא, אומר, חסם סריפו. בובו נויר נרוס. כדאי לזכור כזה חסם סריפו. משה רבינו אמר לקדוש ברוך הוא, הגמרא אומרת בחגיגת דף A שהרב ביבי ברבי ראה פעם את המלאך המובס לקח אישה צעירה. אישה צעירה. שאל אותו, תגיד לי, היא נפטרה כאן צעירה. כל השנים שיש לבן אדם, כתוב בפסוק, כמו שנתינה בהם 70 שנה ועם גדורות 80 שנה. מה אתה עושה כל השנים? נשאר כאן איזה 70 שנה. מה הולך עם כל השנים האלו? כל אלו שנפטרו צעירים, מה הולך עם כל השנים האלו? אמר לו המלאך המובס, כשאנחנו רואים תלמיד חוכם שמעביר על מידותיו, הוא מקבל את כל השנים. אומר חסם סריפו, משה רבינו אמר לקדוש ברוך הוא, הקדוש ברוך אמר לו, תשמע, נגמרו לך שנים, אתה לא יכול לעבור לארץ, זה 120 שנה, נגמר. צעק משה רבינו לקדוש ברוך הוא, אבל יש כאן דור המדבר, דור דעה שהם נפטרו בקיצור ימים ושנים. ויש הרבה שנים, תן לי מהשנים האלו, אני אוכל להיכנס לארץ. יש כאן 60 ריבו שנפטרו בקיצור ימים. אתם יודעים כמה שנים יש שם? מיליונים של שנים יש שם. תן לי מהשנים, אני אוכל להיכנס לארץ. אמר לו, הקדוש ברוך הוא, אתה לא יכול לקבל מזה. למה? כי זה מקבל רק מעביר על מידותיו, ואתה אמרת, שימו נועה מוירים, פרשת לפני שבועיים. אמרת ככה לעם ישראל, כביכול חסר כאן במעביר על מידותיו, על מידותיו כביכול, לכן אתה לא יכול לקבל את זה. מי קיבל את כל השנים האלו? פינחוס אליהו, שהשבוע אומר רשי שהיו השבטים מבזים אותו, והוא שתק. הוא קיבל את כל השנים שלהם, של הדור המדבר, לכן הוא חי וקיים עד היום הזה. נוירן הרועס, מה מקבל אחד ששומע חרפתו ושתק? לכן הוא נשא אליהו וחי לעולם. מה זה נקרא בן אדם שומע חרפתו ושותק? אומר רבנו אחידה,
זה הפרוש, כל ימי גדלתי בין החכמים ולא מצאתי לגוף טוב משתיקה. מה זה לגוף? תגיד לנפש, למה לגוף? זאת אומרת שהגוף חייב לעבור, הבן אדם לא, לא, אתה לא יכול, אין צדיק בארץ שיעשה טוב ולא יחטא. אז צריך לעבור, יסורים, אם בגוף, אם בכסף, תיקונים. אבל אחד ששומע חרפתו ואינו משיב, יכול להיות בריא עם הכסף, ולא מצאתי לגוף טוב משתוקה, שתיקה. למה? כי ככה אתה חוסך צער בגמת נפש, בגוף ובממון. איי, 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 איי. מה זה נקרא, בן אדם? אומר רבנו החתם סופר, פרשת השבוע, כתוב, לוחי למור, הנה לי נויסן לוי, אסבריסי שולוים. כתוב במדרש, אומר הקדוש ברוך הוא, בדינו שיתלו שכרו. בדינו שיתלו שכרו. מה זה נקרא בדינו שיתלו שכרו? אומר רבנו החסם סופר, גבלדי גבורת. הגמרא אומרת, כתוב בפסוק, מי הקדימני ואשלם לו? הקדוש ברוך הוא אומר, מי הקדים אותי, אני אשלם לו. מי מל את בנו? כאילו, כל מצווה שאתה עשית, אני עשיתי לפניך. מי מל את בנו, עד שלא נתתי לו בן? מי קבע מזוזה, עד שלא נתתי לו בית? כל מצווה שאתה עושה, אני עשיתי לפניך. נתתי לך בית, קבעת מזוזה. נתתי לך בן, מלת את הבן שלך. מי עשה מעקה, עד שלא נתתי לו גג? עשית מכה, נתתי לך גג. מי עשה לי סוכה, עד שלא נתתי לו מקום. מי עשה לי לולב, עד שלא נתתי לו דמים כסף. מי עשה לי ציצית, עד שלא נתתי לו תלית. עשית ציצית, נתתי לך בנך. הקדוש ברוך אומר, יבוא כאן מי שיקדים אותי, אני אשלם לו. אומר, הסמסיף אומר את הגבורות, מי זה אחד? מי זה האחד הזה? שעליו אי אפשר להקדים, להגיד מי יקדמה אני מאשלם. אחד ששומע חרפתו ושותק. למה? כי לא, מה היה הקדם? קיתון של שופכים ששפך עליו חברו כשהוא בייש אותו. כאן אי אפשר להגיד מי יקדם אני. כי מה יקדים? יקדים כאן הבושה. אז יוצא שלב הקדוש ברוך אומר, באשלם! בדינו שיתול שכרו, אומר הקדוש ברוך הוא. אומר הקדוש ברוך הוא, בדינו שיתול שכרו. למה אמר הקדוש ברוך הוא, בדינו שיתול שכרו? למה כתוב בדיוק, בדיוק על זה, בדינו שיתול שכרו? כי על כל דבר הקדוש ברוך אומר, מי שהקדים אותי, אני אשלם לו. אז בכל דבר הקדוש ברוך אומר, אני הקדמתי. אבל אחד שמקבל בושה, אבל מה יקדים? שהוא קיבל בושה? הוא שתק. מה יקדים? בושה. אז אין מי יקדמה אני. אז יוצא כשכביכול אומר, אני חייב לשלם לו. אמר הקדוש ברוך הוא, בדינו שיתול שכרו. איזה שכר. עליו לשלם למי שמקדים אותו כביכול. איזה שכר. אחד שיש לו שכל קשה, אבל שותק. אוי, איזה שכר מקבל. נפרט בימים האלו שאנחנו הצטבנו. פרשת השבוע. כבשים בני שנה, שניים ליום, עולה תמיד. את הכבש אחד תעשה בבוקר, ואת הכבש השני תעשה בין הארבעים. אנחנו אומרים כל שנה, את זה אומר החוזה מלובלין, כבוסים בני שונו, כבוסים לשון כובש כעסו, שיהיה מעביר על מידותיו, המעביר על מידותיו, מעבירים ממנו כל פשעיו. כבשים, איפה, מתי תכבוש, אם תכבוש את הכעס, אתה כמו בני שנה, בן שנה שלא טעמת מחט. שניים ליום, פעמיים ביום תקבל עליך לכבוש את הכעס. איזה פעמיים? לפני שאתה נכנס הביתה, אומר החוזה מלובלין. שניים ליום לפני, הוא אומר ככה לשון החוזה מלובלין, כי בבית הכנסת לא שכיח שיחוס. שם הוא מראה פנים יפות, נחמד ונעים. בבית הוא עושה את האש, את הגיהנום שם לא עלינו. הוא אומר החוזה מלובלין, כבשים מלשון כובש כעסו, מעביר על מידותיו, לכן הוא זוכה בני שנה, הוא יחשב נקי מחט כמו בן שנה, למה? כי עמי המעביר על מידותיו, מעבירים ממנו כל פשעיו. שניים ליום, הוא אומר, פעמיים ביום בבואו לביתו שחרית וערבית, יקבל על עצמו כבשים, שלא תקפיד, שתהיה בשקט. פעמיים ביום תקבל על עצמך כבשים, להיות בשקט. אז הוא כותב, כי... הוא אומר, לחברים ולידידים הוא נוח יותר מאשר לבני ביתו. בבית הכנסת הוא לא כועס, וכן בשוק לא יקפיד, כי אם בביתו שם השכיח, שמתחיל עם הסיפוריאדות שלו. בזה תזכה תמימים,
שלא תבוא לידי גאווה שזה מום, ואוי לו סומד, אתה תמיד תעלה מעלו מעלו ולא תהיה יורד, כי על די כעס מסתלק את הנשום. כתוב, הזכרנו כאן את המדרש. אומר הקדוש ברוך הוא, בדינו שיטול שכרו. אז דיברנו, למה בדיוק כאן הקדוש ברוך הוא אומר בדינו שיטול שכרו? ועוד קשה, כי אנחנו הלא יודעים ששכר מצווה באי אלמה לקו. אז איך כאן כתוב, אומר הקדוש ברוך הוא בדינו שיטול שכרו? אומר המשך חוכמה, ועוד הרבה ספרים אומרים, תקשיבו טוב. פינחוס, עם הקנוס שלו, הוא תיקן גם כלפי שמעיה וגם כלפי כלל ישראל. אנחנו נקרא בהכרה בבוקר, פינחוס בן אלעזר, אישי בסחמוס עם על בני ישראל. איזה מצווה, קידוש השם, תיקן בזה את הפגם של החילול השם הנורא של ילדי זמרי. ועוד דבר הוא עשה, ולא יחיליסי את בני ישראל בקינוסי, המגפה נעצרה. שכר מצווה באי על מלכה זה רק על מצוות בן אדם למקום. אבל המצוות בן אדם לחברו אוכלים פירותיהם בעולם הזה. והקרן קיימת לעולם הבא. ככה אומרים כל יום בבוקר. אלו דברים שאדם אוכל פירותיהם בעולם הזה, אלו הם גמילות חסדים. אז פינחוס הרי עשה כאן חסד עם כל עם ישראל, שהמגפה נעצרה, לכן בדינו שיתול שכרו. כי שכר של כל מלא חסדים שמקבלים שכר בעולם הזה. ועשים בני שנה. כתוב מהזול השיצר מגיד בספר תוירי זוב. הוא כותב כך. הוא מביא את זה בשם רבי צחק לדרוביץ'ו. שיש אנשים, הוא אומר, שאם אחד פגע בהם וצייר אותם, מחזיקים את הכעס ואת התרומת עד ערב כיפור. ערב כיפור הולך מתפייס. זה לא דרכה של תורה. דרכה של תורה, כל לילה לפני שאתה עולה על המיטה, תסלח על מי שפגע בך בבוקר. וכל בוקר תסלח למי שפגע בך בלילה. אז זה אומר ככה בפסוק, כבשים, כבוש אצלך כעס ותרומת בני שנה, כל השנה עד ערב כיפור, לא בסדר. שניים ליום, פעמיים ביום תעשה כמו ערב כיפור. מה? אז הוא מסביר. את הכבש אחד, מה שכבוש אצלך בלב, בלילה, תעשה מלשון תיקון, ועשתה את ציפורניה. תיקון. תתקן את זה בבוקר. את הכבד השני, כבד השני, מה שכבוש אצלך כל היום, תעשה בין ארבעים לפני המיטה, אז תשלח. היי, רבי ישי. רבי ישי, לא להשאיר כעס בלב, זה העניין של הימים האלו. אוי, העניין של הימים האלו, לא להשאיר כעס בלב. הרב מותר שלום ביאנו סיפר שהיה אבא סיסרול הגיע לאיזה עיר והוא חיבט מישהו ששום מעלה לא היה אצלו, לא תלמיד חוכם ולא צדיק ולא עשיר ולא גורניש, תם מפסמנדה, הוא הלך וחיבט אותו ועוד הפעם חיבט אותו ועוד הפעם חיבט אותו. אנשי העיר שאלו את אבא סיסרול מה הרב ראה בו, אמר גורניש. אבל אמר להם, אתם יודעים שהבית המקדש חרב מסינת חינם. מה התיקון לזה? אהבת חינם. אהבת חינם, זה לא נקרא, אם הוא תלמיד חכם, אוהב את התורה. אם הוא צדיק, אוהב צדיקים. אם זה עשיר, רבי מכבד עשירים. אני אותו לכבד, זה נקרא אהבת חינם, בשביל בחינם. אין לו לא תורה ולא עירה, בגלל שהוא יהודי. אהבת חינם, וככה ייבנה בית המקדש. למה שאני אוהב אותה? למה? למה שאני אוהב אותו? יש לי משהו ממנו? אין לך שום דבר, אהבת חינם. אהבת חינם. אהבת חינם. אהב הסחינום. אבק סברום היה מספר סיפור. אז זה היה עם הגורן רב יום טבליפמן אלפרין. הוא היה הכיפור ירוב. כשהוא עלה על כס הרבנות, אז הוא התנה שתי תנאים עם, עם הנהלת הקהילה בקפוליה. תנאי הראשון, ששום דבר
אסור לעשות בעיר לא דבר קטן ולא דבר גדול בלי להתייעץ עם רב העיר, איתי. תנאי השני, שיות שאני חצפץ ללמוד לעסוק בתורה כל השבוע בהתמדה בלי מפריע, אז שלא יבואו לדבר איתו על שום דבר רק במוצאי שבת. ככה היה, ישב ועסק בתורה בבית מדרש כל ימות השבוע, רק ביום שישי חזר הביתה, והנהלת הקהילה ידעו שאם יש משהו, אך ורק במוצאי שבת. פעם אחת, נספר ברכס אברום, הלכה הרבנית לשוק, ראתה איזה דג גדול משובח, רצתה לקנות את זה לכבוד שבס קוידש. התחילה לשאול את המוכר מה יוקר, כמה זה עולה, ובאותם רגעים ממש, הגיעה אישה של הגביר, של העשיר, והיא חמדה את הדג, היא העלתה את המחיר, והמוכר נתן לה את הדג. הטענה הרבנית נגדה, שאני הייתי, התחלתי להתעסק על זה, נוסנו עיניה במקח, התחילה להתעסק, את תפסת, אז השירה הזאת השיבה לה בכינוי פוגע ומעליב לעיני כל ישראל, לעיני לעיני מי שהיה שם בחנות. בתאום כל העיר, בזוי כבוד התורה, ככה, ככה דיברה לרבנית של המורד העשרה, הפרנוסים, זאת אומרת, פרנסי הקהילה רצו ללמד את איש את הגביר לענישה כדת וכדין, אבל הם לא יכלו לעשות שום דבר, למה? למה? כי אסור לעשות להם שום דבר, זה היה התנאי הראשון, שאסור לעשות שום דבר בלי הסכמה של הרב, לא דבר קטן ולא דבר גדול, ומעידך אי אפשר לגשת אליו עד מוצאי שבת. אז הם ביקשו מהרבנית, הפרנס העיר, ביקשו מהרבנית שהיא תכין את השטח כחוכמותה, איך לחמם את הרב, כשהם יגיעו לדבר איתו במוצאי שבת, שיתרצה כבר הרב להעמיד את כבוד הרבנות על תילה. בליל שבת, קודש. הרב, המורד עשרה, חוזר מבית הכנסת, רצה לקדש על הכוס, להתחיל סעודה. הוא ראה שהרבנית לא יושבת בשולחן, רק היא יושבת בשולחן אחר. הוא נבהל, הוא שאל אותה מה קרה, אז היא ענתה לו, אני לא ראויה להיות רבנית להסב על שולחן הרב. לא הבין מה היא רוצה. עד שהיא הסבירה לו וסיפרה לו, איך שפגעו בה וזלזלו בה ברחוב העיר, והיא הוסיפה לו, עוד לומר לו שראשי הקהל רצו להניש אותה ולכנוס אותה. אבל ידיהם כבולות, הם לא יכולים בלי להתייעץ עם הרב. הרב בייס אותה בדברים, עד שנתרצתה לשבת בשולחן. היא בייס אותה בדברים, התיישרה על יד השולחן. הוא כבר עמד לקדש על הכוס. אבל התחיל לערר קצת ושאל אותה, מתי היה הסיפור הזה? אז היא אמרה לו, דינסטוק. דינסטוק זה יום שלישי. דינסטוק זה יום שלישי. אז הרב התחיל לצעוק, דינסטוק! דינסטוק! פין דינסטוק ביז איינטוס דאטינה בלב ופיידי שטוחתר! היא התחיל לצעוק, שלישי! זה היה יום שלישי, שלישי! שלישי, מיום שלישי עד עכשיו את נותרת תינה בלב על בת ישראל. תחיל לצעוק, מיום שלישי עד עכשיו את שומרת צינה. אז מיד היא אמרה, היא מוכלת, היא מוכלת. הרב לא קיבל את הדברים. אמר לה שאנחנו חייבים לבקש ממנה מכילה עכשיו, על שכעסת עליה מיום שלישי עד עכשיו. אי אפשר לדחות את הדבר מיד לפני קידוש, הם יצאו לדרך לעשיר הזה. הגיעו לשם, דפקו על הדלת, שאלו בני הבית מי בחצר שם, הרב אמר את השם שלו. אז הם הבינו שהוא בא, הרב בא לצעוק עליהם, על הפגיעה באיש הסחובר, על מה שפגעו בה. הם נבלו מאוד ונפלו על רגליהם בבחיות ובתחנונים שימחלו להם על הפגיעה ברבנית. אז הרב אמר, הפוך, אנחנו באנו לבקש מחילה, על הטינה שהיה כבושה בלב מיום שלישי. בתוך כמה דקות התפייסו כל הצדדים וביקשו מחילה זה מזו, זה מזו, ורק אחר כך חזר הרב הביתה לקדש על הכוס. את הסיפור הזה הברכס אברום מסלונים זכרונו לברוכה היה מספר, והיה מתלהב ביותר וצעק באיש קוידש, דינסטוק, דינסטוק, פון דינסטוק ביז איינט, אוסטרטינה בלב ופיידי שטוחתר. עד שנזדעזו כל השומעים בתיש, ונחקק בקרבם עד כמה אסור לשיר טינה בלב, אפילו כשאתה צודק.
כי כאן הרבנית צדקה. אני חושב שבכלל צריכים לשבח את הרבנית שהיא הלכה עם הרב לבקש שם סליחה. בבית אחר זה לא היה קורה כל כך מהר כאילו דברים. היה קורה עוד ציפורים. אתם מבינים, צריכים לשבח את הרבנית, אבל להבין את המסר. מה זה פונדינסטוק, דינסטוק, דינסטוק, פונדינסטוק בסיינט, אוסטטינה בלב ופיידישה טרוכצה. אוי, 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 אוי. מצד שני, אבוי סי, יש ספר קדוש, קוראים לזה תוימו דבוירם, רבינו הרמק, שכידוע, צד מרוב היה אומר בשם הדברי חיים מצאנס, שסגולה גדולה להינצל מהמחלה הנוראה לעסוק בספר הזה. כמו כן, רבינו הישמח ישראל מאלכסנדר, מי שהודיעו לו שהוא נפגע במחלה הנוראה, הוא אמר מיד לקבוע שיעור בספר תוימו דבוירו. הספר הקדוש הזה, אומרים שרב שלום אלה בובבר, הבובבר רבה הראשון, אמר שהספר הזה עשה אותי לרבה. הסבא מקלם כתוב, שתוימו דבוירו זה שולחון אורוך של עמיד אסטייבס שנהג בהם האדם. מהשלה הקדוש כתוב, שלשון הורה, כל מי שרגיל בספר הזה ואומר אותו בכל שבוע ובכל חודש, מובטח לוי שהוא בן עולם הבא, ואשרי לוי וטוב לוי. מובטח לו שהוא בן עולם הבא. אז אנחנו נראה איזה שורה אחת מה שהוא כותב. מי ירד יגזח. אוי, אוי. הוא אומר, הרי ידוע שהספר הזה, הוא מדבר שם על הידבק במדויסף, כמה שצריכים לעשות כמו הקדוש ברוך הוא. אמר, מי אל כמוך? מה זה הקדוש ברוך הוא מלך נעליו? סובל אלבון מה שלא יחלהו רעיון. אי אפשר להבין את זה. מה? אמר, הרי אין דבר נסתר מהשגחתו בלי ספק. הוא יודע כל מה שאתה עושה. העבירות והמצוות, הוא יודע הכל. עוד דבר, אין רגע שלא יהיה אדם ניזום ומתקיים מכוח העליון השופע עליו. הקדוש ברוך הוא משפיע עליך כל הזמן את החיים. ועם הכוח שהוא משפיע עליך, אתה הלכת וחטאת. ואתה עכשיו באמצע החטא עוד ממשיך לתת לך כוח. היה יכול להגיד לך, רביד, אתה רוצה לחטוב מבלעדיי. ומה היה קורה? היית מתייבש ומת על המקום. כמו על המקום. ואתה רואה, לא, הוא נותן לך את הכוח וממשיך לתת לך את הכוח באמצע החטא. על זה אומר, אתה עם הדבר שנה נכונה נחכה אותה. אפילו בן אדם, הרי זו מידה אומר שצורך עוד נסנהג בה, אומר, אתם הדברים, רצויני, הסבלונוס. וכן, היותו נעליו אפילו למדרגה זו, שמה? שאדם חטא כנגדו, מה שקיבל, נתת לו כסף, הלך עם הכסף הזה, עשה פצ'קבילים נגדך. ועם כל זאת, לא יהיה סוף טובתו מן המקבל. זה בימים האלו, רבת חינם, ככה אומר, והרי תמצא, אומר אתם הדברי, שמעולם לא חטא אדם נגדו, שבן אדם חוטא, שלא יהיה באותו רגע ממש שופע שפע קיומו תנועת עבריו. ברגע הזה שאתה חוטא, הוא משפיע עליך, קיום ובריאות. אם היות האדם חוטא בכוח ההוא שאני נותן לו, לא מנוע ממנו כלל, אלא סובל הקדוש ברוך הוא אלבון כזה, להיות משפיע בו כוח תנועת עבריו, הוא משפיע בך כוח, והוא מוציא אותו כוח באותו רגע בחטא ואבון ומכעיס, והקדוש ברוך הוא סובב. ולא תאמר שאינו יכול למנוע ממנו הטוב ההוא חס ושלום, שהרי בכוחו ברגע כממרה לייבש ידיו ורגליו, כן שעשה לירובם. ועם כל זאת, שהכוח בידו להחזיר הכוח הנשפעו, מה היה לו לומר? כמעט שאתה חוטא נגדי, תחטא בשלך, לא בשלי. כן? לא משום זה מנע טובו מן האדם, אלא סבל אלבון, והשפיע הכוח והטוב לה, והטיב לאדם טובו. אומר, אתם דבוירו, הרי זו מידה שצריך האדם להתנהג בה. רצוני, אומר, רצוני הפירוש הוא כוונתי, הסבלנות. היי. וכן, יויסן אליו, אפילו למדרג הזו, שאדם חטא כנגדו במה שקיבל ממנו. ועם כל זאת לא יסוף טובתו מן המקדם.
ספר חסידים, סימן רשתת זין, כתוב, אם ראית רשע ועשיר, המצליח בנכסיו, ובשביל העשירות, עושה שידוכים מאוד מאוד יפים, עם אנשים חשובים וגדולים. אז אל תתאמה למה יש לו כסף. אתה יודע למה יש לו כסף? בגלל שהוא צריך לעשות שידוכים כאלו יפים, ריבונו של עולם. אבל עכשיו יש לי שתי קושיות. הוא רשע! למה, הוא צריך, למה יש לו כסף? כי הוא צריך לעשות שידוכים יפים. למה הוא צריך לעשות שידוכים יפים אם הוא רשע? שמו טוב אומר הספר חסידים רבינו יהודה החסיד, רבי יהודה החסיד אומר, כי או שיש לו איזה זכות אבות שבגלל זה הוא צריך לעשות שידוכים יפים, הרי אף אחד לא יוצא להשתלך איתו, לכן יש לו כסף. או, הוא אומר, או שהיו מביישים אותו ומבזים אותו קודם לכן. זכות אותו ביזיון שהוא ספג, זה עומד לו לזכות, לזכות לאושר ולחתני רבנן. אפילו שהוא רשע. אפילו שהוא רשע. שומעים מה הולך כאן? רשע. הוא ספג ביזיון. זה עסק, זה קשה. קשה. מאוד קשה. אבל תראו, אם אתה רואה מה מרוויחים, תראה מה מרוויחים כאן. האדם שרואה מה מרוויחים, אז הוא רואה, יכול לקחת כוחות של אריה, קצת או כמה דקות. מרוויחים שמונעים מחלות, מרוויחים ומרוויחים. אמרנו כבר כמה פעמים את דברי החסם סופר, שהוא אומר בפרשת וערה, שהקדוש ברוך הוא ציווה למשה ואהרון שביצבם על בני ישראל ועל פרעה מלך מצרים. אומר רשי, ציווהם לחלוק לו כבוד בדבריהם. הקדוש ברוך הוא ציווה למשה ואהרון שיחלקו כבוד למי? לפרעה. מה זה? כבוד לפרעה? אומר חתם סופר שורה וחצי. פירוש לפירושו. הזהירם, הקדוש ברוך הוא הזהיר את משה ואהרון. שלא יבזו המלך, לא לבזות את פרעה. למה? למה? כי יתחפרו אבונותיו ולא יבוא עליו מכות בדין. אני כבר לא יוכל להביא עליו 10 מכות. נורא נורא עוד. פרעה הרשע. אתם יודעים, כתוב במדרש שהוא שחט כל יום 300 תינוקות. הוא שחט 300 תינוקות. שיבד 60 ריבו. הקדוש ברוך הוא אומר, אל תבזה אותו. אם תבזה אותו, אני לא יוכל להביא 10 מכות. נו, אז כמה מכות יורד מיהודי כששופטק אחרי בושה? איך רבי חזקאל לוינשטיין היום אומר, בן אדם שעבר בושה ושתק, שידע שאצלו עכשיו מוצאי יום הכיפורים. הוא עכשיו אחרי יום הכיפורים. מסבירים בזה, זה הפירוש במדרש. המדרש אומר שכשדוד המלך שתק, כתוב שימי בן גרא כלל אותו, והוא כללני כללה נמרצת. ודוד המלך אמר, אניחו, כי השם אמר לו כלל. זה לא הוא, זה השם אמר לו כלל. זה הכל מהקדוש ברוך הוא. כתוב במדרש, באותו שעה זכה דוד המלך להיות רגל רביעי מהמרכובו. יודעים מה זה? מה פירוש באותה שעה? מסביר פשוט. הוא אומר, כי באמת, לא שייך לבן אדם כאן עם גוף. גשמי יהיה רגל רביעי במרכבה. כאן גשמי, דבר גשמי יכול לעלות, להיות רגל רביעי במרכבה. איך? כשאדם עובר בושה, זה אוזיל סימקה ועושה חבר'ה. כל הגשמי יצא עכשיו. הוא נהיה רגל רביעי במרכבה. זה נהיה אצלו יום כיפור. כי הבושות האלו זה שפיכות, נחשב כמו שפיכות דמים. אזיל סומכבתי חוברה. נסתלקו ממנו כל הדמים הרעים. לא נשאר בו רק חלק הטוב, כולו רוחני, שיכול להיות רגל רביעי במרכבה. רבו ישי, נסיים עם דבר שזה העיקר שבעיקרים, ובפרט בימים האלו. האור החיים הקדוש אומר, היורצייט שלו, בני סוסחור למשפחו יסום. זה לשון קודשו. מה זה בני סוסחור למשפחו יסום? למה שקדם לנו, שאנחנו יודעים כי סוסחור הוא בן תוירו. סוסחור זה יושב ולומד. רמזה לנו התוירו בשם זה של סוסחור. יש שכר,
כי דווקא זה ישנו לשכר. רק זה שלומד. וכל חוץ ממנו, כל הדברים חוץ מתארה, מה יתרון לאדם בכל עמלו? שום דבר לא יצא מזה. שום דבר שם, זה לא נשאר. זה לא נשאר. לא נשאר. דווקא זה ישנו לשכר, לכן קוראים לו איסוסחו. כי איסוסחו זה אותיות יש שכר. כי דווקא זה ישנו לשכר. וכל חוץ ממנו, מה יתרון לאדם בכל עמלו? והוא שאמרו במסכת ברכות פרק תפילת השחר, שצריך לברך ביציאתו מבית המדרש, מונד אני לפניך, אני עומד והם עמלים, אני עמל. מקבל שכר, הם עמלים, אינם מקבלים שכר. כל העמל, מה יתרון לאדם בכל עמלו? למה לאבל בריק? רבותיי, הימים האלו, אומר החוזה מלובלין, שידוע בסעודת ברית מילה, בתשעת הימים, כמה מותר להשתתף לאכול בשר? כמה? בהלכה כתוב 10. במסימן אורחיים תוף קוף נון א', סעיף י' ברמו. 10 אנשים. סעודת סיום מסכת, אין גבול, אין שיעור. למה? סיום מסכת יותר מברית? הוא אומר, אחרי זה מלובלין פשוט. כי כל סיבת החורבן הנורא הייתה רק, מה רק כתוב? על מה עבדה האורץ? על מה עובדו האורץ? ואומר השם, על עוז ומסטרוסי. יוצא שעסק התורה זה התיגון לחורבן. ולכן הגאולה תהיה על ידי התורה. לכן נותר לכל אחד להשתתף בסיום. לא רק מ10 אנשים. האדמו"ר מבלז'ה צוקל, ניחום צדיק וקדוש לברכה, היה אומר, שלמה נותנים בשר ויין, מותר בתשעת הימים, בסיום מסכת, כי רצו להורות לעם קודש, שבן אדם יושב על יד אב גמרא, אין חורבן בית המקדש, יש בית המקדש. אז הימים האלו, עיקר התיקון בימים האלו, ללמוד את התורה הקדושה, להתחזק, אומר אבו ידס ישראל, כתוב במשנה באובויס פרק, במשנה י' ד', הווי שוקות ללמוד תוירו, הווי, כמה זה הווי? עולה כמיין כפלף, על כפלף ומי בין המצרים, בהם יוסיף לשקוד על דלתי התורה. המשיך הקדוש אומר, דבר נורא, לשים טוב ראש למשל הזה. הגמרא אומרת, בנדור מ"א, כבר הזכרנו את זה לפני כן, שכתוב בפסוק, מי הוא איש החוכם ויובי נזויס, ואשר דיבר פי השם אליו, ויגידו, על מור עובדו אורץ. אומרת הגמור דובר זה, נשאל לחכמים ולנביאים, ולא פירשו, לא ידעו לפרש, עד שבא הקדוש ברוך הוא ופירש, לכתיב, ויאמר השם, על עוזבום אסתרוסי. שאל, שואל האלשיך הקודש, אתה מבין כזה דבר? חכומים ונביאים לא ידעו שיש כאן ביטול תורה? חכומים ונביאים לא הבינו, הם לא ידעו שיש כאן, הם לא ראו כאן, הבני ישראל עזבו את התורה? מה הולך כאן? מה הפירוש בזה? דוב הזה נשאל החכומים ונביאים ולא פירשו עד שהקדוש ברוך הוא פירש. רבותיי, תשמעו טוב מה שאומר. מה על שלך הקודש, חכומים ונביאים ראו את המצב. ראו שבדור הזה אבוי דזור הגידו, הרייש וחזום, פו, לא עלינו, היו שקועים בשלוש עבירות. אז חכומים ונביאים לא הבינו. הביטול תורה, זה הבעיה כאן. הם לכן הם לא הבינו, די כלחת בלתויר על זה תאבד הארץ. הרי הם ראו שהיה כאן אבוי דזור הגידו, הרייש וחזום, הקדוש ברוך הוא, לא יניש אותם על החטאים האלו. לא יניש אותם על החטאים. אז במילה לא היה מסתבר לחכמים הנביאים שדי כעכשיו על ביטול תוירי על זה, שזה רק בשבר אל תעשה על זה, שחטו בשבר אל תעשה על זה תאבד הארץ. לכן הם לא ידעו לפרש סיבת העונש. בא הקדוש ברוך הוא וכן פירש. מה הוא פירש? ויאמר השם על עוז ומסתרוסי. חז"ל אומרים, ירושלמי חגי יפירה בקלף הלוך זין שמה? ויתר הקדוש ברוך הוא על אבוי דזור רגל הרייש וחסדומים, ולא יוויתר על ביטול תוירי. מה היה כאן? אומר אלשיך הקדוש, בדרך משל, היה איזה איש יודע נגן, יודע לשיר מאוד יפה, יחיד מומחה בכלי נגינה. המלך מאוד אהב את ערבות, נעימות, זמירותיו,
ויצווהו לנגן לפניו תמיד. ויהי היום. בא מסירה לפני המלך, מסרו, הלשינו עליו, שהמנגן הזה הרג את הנפש, הוא הרג מישהו. אמר המלך, אל תיגעו בו לרעה. אל תיגעו בו לרעה. שוב באו לספר למלך על רוע מעלליו של איש מושחת זה. המלך לא רצה לשמוע עליו שום רעה. ולא רק זה, הוא הזהיר את כל שריו ועבדיו, ישמרו לכם מדבר מטוב עד רע, לא לדבר על הברע. הוא אומר, האלשיך הקדוש, עברו ימים ושנים, ובאו לספר למלך שאותו המנגן נקלע לאיזה מריבה עזה רב עם מישהו, ויקם עליו יריבו, הצד השני, וקצץ את כפו של המנגן אשר אהבת. הצד השני קצץ לו את הכף יד, מיד ציווה המלך לתלות את המנגן על העץ. ותאום כל העיר על המלך, הייתכן כזאת, בשעה ששמע על מעשיו הרעים, ריחם עליו ופטר אותו מהעונש. דווקא עכשיו כשהראו לו למנגן, קצצו את ידו, עכשיו נפח לבם המלך, אמר להורגו, אמר להם המלך, אל תדמו בנפשותיכם, שאני מחלתי לו על הפשעים. אני לא מחלתי לו על הפשעים, רק מה? כל זמן שהוא ידע להטיב את לבבי, בניגוניו המשובבים לב ונפש, אז הרחתי אפים אליה, אני שוק הראוי לו, למה? כי אני רציתי, אהבתי לשמוע מה את הניגונים שלו. אבל ברגע שעכשיו כבר לא יוכל לנגן, למה? כי נקצצה ידו, עכשיו בדינו שיתול שכרו על כל אבונותיו, מיד לתלות אותו. הוא אומר, כי הוא יצא בדבר, הוא אומר, המשיך הקדוש, כלשון קודשו, הוא אומר, כל הימים, אשר הכל כל יעקב שימשך בעסק התורה, הריבה לשם, כשהוא חויב את הכל תורה, קובע עיתים לתורה, ולכם לא פקד עליו ארצה, הוא לא העניש אותו. אמנם על בבטלו תורת השם, נתבטל הריבות ניגונו, בטלה מלפניו התברך, כבר אין תשיר, אז אבנותיו ילכדונו וישליך משמיים ארץ לפרת ישראל. זאת אומרת, זה כמו אצל המנגן, כשהוא הפסיק לשיר, כשנקצצה כפו, אז הוא אמר לתלות אותו. אותו דבר, כשנפסקה ביטול תורה, אז על זה עבדה הארץ. את זה החכמים והנביאים לא הבינו. הם לא הבינו, כבר חטאו את כל שלוש עבירות, והם לא נענשו בדיוק על ביטול תורה, עכשיו נענשו. התשובה, כי כל זמן שהיה ביטול, למדו בתורה, זה השיר שהקדוש ברוך הוא אוהב, כי הוא תיתים לתורה. השיר הזה, זה יציל אותם. אבל ברגע שזה יפסיקו, אז עלינו לדעת כמה, כמה יהודי אין שכר ואין גבול בימים האלו, שזה על הזמן התורתי, שבימים האלו אנחנו נשמח את השכינה הקדושה עם עסק התורה, עם לימוד התורה. החופץ חיים מביא בשם ספר תולדות יהושע, שכתוב במשנה, אם עמלת בתורה יש לו שכר, הרבה ליתן לך. אם בטלת מן התורה, יש בטלים הרבה כנגדך. מה זה הרבה? הרבה. מה זה הרבה? אם עמלת בתורה, יש לו שכר הרבה. אם בטלת מן התורה, יש בטלים הרבה. מה זה הרבה? אז הוא מביא חפץ חיים שמספר תולדות יהושע כך. שבן אדם צריך להביא פרנסה הביתה, צריך לעבוד. אבל אם אתה סוגר לך שעה או שעתיים, אתה סוגר, זה רק תורה, אז תקבל שכר לא על שעה. כמה תקבל שכר? על 12 שעות. למה? כי אתה עכשיו מגלה דעת שאתה בעצם רוצה ללמוד, כי אתה רואה שהשעה הזאת היא אצלך אש קודש לתורה. רק מה? אתה צריך להביא פרנסה הביתה. אז אם עמלת בתורה, את השעה הזאת יש לו שכר הרבה. תקבל על כל השעה, על כל 12 שעות. אבל אם בטלת מהתורה, השעה הזאת אתה גם לא לומד. אז לא תענש על שעה שאתה לא לומד. יש בטלים הרבה כנגדך. תענש על כל ה... כזה מראה שאתה ליידגייר. זה סתם האלס בגורניש. אז אנחנו עכשיו, בימים האלו, שרוצים לבנות את המקדש, נבנה את זה בלימוד התורה, במידות טובות, בגדרים בעירת שמיים, שיבונה בסמיקדוש במאירו ביומנו, ושיא חלקנו בסירוסכו, ושום מעבודכו בעירו, כמי אוי לא מוכשון עם קדמוניס. אבל חנגי מהקש שאוי לא. מוצא גדול.